אנחנו נעשה עכשיו פאנל, בעצם אנחנו מתחילים את הסיכום שלנו, אז אני מבקש להזמין, יש לנו כאן בבמה המרכזית, בחלק המרכזי ישבו חברי הפאנל, בבקשה תעלו לבמה, בחלק הזה אם כאשר יש שקפים אז אנחנו נציג אותם כאן כך שאנשים לא יסתירו, אז כולכם מוזמנים בבקשה לסיכום. אוקיי, אני רוצה, עודד כאן יעזור כדי להעלות מצגת קטנה שעשיתי אותה במטרה לתת את הרקע לדיון שנעשה עכשיו. והדיון, אם להשתמש במשהו שאטקינס אמר, שאנחנו יכולים ללכת שלב קדימה מעבר לפרויקטים של הדגמה, מה שקרה של demonstration projects, שיש לנו ידע. ואנחנו, הוא קורא לנו בעצם לחשוב מחוץ לקופסה הרגילה ואיך להגיע אל הידע הזה. זה נושא שהוא קשור לפער בין הידע לבין כשהוא קיים לבין השדה ואיך להעשיר את השדה, כמו שאנחנו רוצים, אם נחשוב בצורה של פירמידה, אז איך להעשיר את אנשי המקצוע שהם יעשירו את האנשים בשדה. אז יש לנו, אם אני מסכם את היום הזה, אז יש לנו ידע על מהלך ההתפתחות של הפרעות התנהגות, אנחנו יודעים בהחלט שהם מתחילים בגיל הרך, אנחנו יודעים שהילד שהוא נכנס לבית הספר, אז זה מתחיל בכישלון אקדמי וכישלון ביחסי חברה, וזה בעצם שני מפלים מאוד משמעותיים שהם כבר קורים בכיתות המוקדמות, וכמו שדיבר עכשיו פרופסור אטקינס, המפלים האלה מנבים את ההמשך. יש לנו ידע על תוכניות התערבות יעילות, ואני עכשיו אגדיל ואומר, זה תוכניות התערבות לא רק במובן של אותם 5% או אותם 15% שהם בקצה, אלא גם מה אפשר לעשות כדי לשפר את מה שקורה בבית הספר. יש לנו גם ידע על המרכיבים של תוכניות יעילות שאנחנו יכולים לאסוף אותו, יש לנו מטה-אנליזות, וכל מי שרוצה לבנות תוכנית היום, זה לא ידע שמור, זה ידע שנמצא שם. והשאלה הגדולה היא כיצד אנחנו נעשה את התרגום, נגשר על הפער, ומה שאני ארצה לומר שזה אתגר לכל השותפים, זה אתגר לאנשים שהם חוקרים, שהם יכולים לבוא מהאקדמיה, שאולי כל הנושאים של מאמרים וחומר זה יותר נגיש להם, זה אתגר למטפלים שהם בשדה והם עסוקים בחיי היום יום והם זקוקים להתחבר ולהתאשר, אתגר למנהלים, אתגר לקובעי מדיניות ואתגר לכולנו לפעול בשיתוף פעולה. אז הפאנל בעצם הוא יתעסק באתגר הזה, ואני מזמין, אני חושב שציפי את רצית להציג בהתחלה איזה כמה שקפים, את דיברת או לא? אוקיי, אז אני אפתח בזה בשאלה הזאת לפאנל, לכל מי שרוצה להתחיל ולדבר על הנושא הזה. טוב, הנקודה הראשונה שרציתי להעלות זה מי הקליינט שלנו, ודיברתי על זה טיפה קודם. במשך היום כולו, אני מוכרחה להגיד ששמענו הרבה על הורים והרבה על מורים, ושוב לא שמענו כמעט על ילדים, ובעיניי הקליינט שלנו הוא גם הילד, ובוודאי בגילאים הקצת יותר מאוחרים ולא בגיל הרך, אם כי גם לאחרונה אנחנו עובדים עם ילדים בגיל הרך בקבוצות, לתדהמתי, לא היה לי ניסיון עד כה בגיל הרך, הילדים עובדים בקבוצות נפלא, וזה מאוד מאוד מרגש לראות, ואם יש תקווה לעשות את זה איתם מגיל צעיר, אז זה עוד כיוון אחד של עבודה. לגבי מורים, אני מוכרחה להגיד שאני לא כך מסכימה עם אטקינס והגישה שלו, שאומרת שדרך ההוראה ודרך האסטרטגיות שמלמדים את המורים, אפשר לפתור את הבעיות. אני מסכימה איתו
שאפשר למנוע חלק מהבעליות. שוב, אנחנו מדברים על המניעה, על ה-80%. ואני שואלת את עצמי, מה עם ה-20% האלו, שאם נלמד את המורים אסטרטגיות, האם זה מה שאנחנו צריכים ללמד אותם? והאם דרך ההישגים הטובים יותר בלימודים, באמת תיפטר הבעיה שלהם? אני חושבת שאנחנו צריכים, בעבודה עם המורים היא מאוד מאוד חשובה, אבל אם אני הייתי מנסה להדגיש משהו איתם, הייתי מדברת על האמפתיה שלהם, ולא רק איך להרגיש אותה, אלא איך לבטא אותה. כי כשאני שואלת מורים, איך אתם מגיבים לסיטואציה מסוימת, הם ממש לא יודעים. זה לא בהכשרת המורים שלהם, זה לא במסגרת הלימודים, וזה מאוד קשה ללמד. יועצים אנחנו מלמדים שנים, פסיכולוגים כמובן עוד יותר. אז זה לגבי מורים. לגבי הורים, אנחנו עושים היום גם הורים, קבוצות הורים עם ילדים, למשל עם, לילדים עם לקויות למידה והפרעות קשב, בצורה מאוד דומה לאלו של הילדים, וזה בחיתוליו עדיין, אבל יש כבר מחקרים. הנקודה השנייה, כשעובדים עם ילדים במה להתמקד, האם להתמקד במניעה או להתמקד בטיפול, דיברתי על זה קצת קודם, אני חושבת שהשילוב ששניהם הוא שילוב מנצח, וצריך לעשות גם וגם. אני חושבת שטיפול קבוצתי עונה קצת, כשמדברים על מניעה, מדברים היום הרבה על nurturing societies, זאת אומרת שהקבוצה הופכת להיות קבוצת תמיכה. קבוצת תמיכה, אנחנו עושים בקבוצות תמיכה, זאת אומרת, זה עונה גם על הנושא של אקלים, בקבוצה תומכת, וגם אנחנו עובדים בפועל, למשל על עיבוד מידע קוגניטיבי של הילדים ועל כל הדברים ופתרון בעיות שהילדים זקוקים להם. זהו, והנושא האחרון זה תיאוריה, אני מסכימה עם יואל שאמר, לא כל כך משנה תיאוריה כזאת או אחרת, המחקרים מראים לנו שהתוצאות הן דומות, היום בכלל עובדים אינטגרטיבית ומשתמשים בכל התיאוריות. טוב, תודה. טוב, אני אשמח להתייחס למה שהיה במהלך כל היום, אבל קודם כל אני רוצה להודות לחברי הוועדה שחשפו בפנינו הרבה מאוד ידע, והיה מעניין ומרשים לשמוע דברים מחול ולראות שאפשר גם להשתמש במדיה של לראות את זה דרך וידאו, ובאמת הידע הגיע לנו בצורה מאוד משמעותית. זה היה ככה מאוד מעניין. אני חושבת שלנו, כאנשים שיושבים וחושבים מהי הדרך הנכונה לפעול, זאת הזדמנות נהדרת לשמוע ולחשף לכל הידע, ואני חושבת שזה רק התחלת הדרך והחשיבה שלנו להמשך. אנחנו צריכים, אני מרגישה שאנחנו צריכים לראות את זה עוד פעם, לשמוע עוד פעם, לקיים דיונים פנימיים, לראות מה מהדברים שעלו, מחזק את העשייה שלנו, ומה מכוון לנו את המשך הדרך. אחד הדברים ככה שעלו מאוד חזק, גם הסקירה התיאורטית שאתה הצגת, גבי, וגם מהדברים שעלו, זה איזושהי קודם כל אופטימיות שיש דרכים יעילות וטובות להתמודד עם ילדים עם בעיות התנהגות. וזה לא דבר מובן מאליו, אנחנו נתקלים במקרים מאוד מאוד קשים. אנחנו נתקלים במציאות בית ספרית שמתקשה להכיל את התלמידים עם בעיות התנהגות, ואנחנו גם נתקלים במורים שמגלים חוסר אונים מאוד מאוד גדול ביכולת להתמודד עם ילדים בעיות התנהגות. ולכן אני חושבת שהיום הזה גם מכוון לנימה מאוד אופטימית, שיש דרכים יעילות ואנחנו צריכים לדעת, להכיר ולהאמין ביכולת שלנו להוביל מערכת שיכולה להכיל את התלמידים עם בעיות התנהגות. עודד, אם תוכל להעביר. עודד? זהו, זהו, לא, לאט. זהו. לא, זה בסדר, זה בסדר פה. אני אנסה במהלך הדברים שלי, אני אחלק אותם ככה לשלושה חלקים. אני כן אגיד, מכיוון שלא יושבים כאן רק אנשים ממערכת החינוך, להגיד מהם הדברים הקיימים היום במערכת, ואחר כך כמובן אני אגיד מה מתוך הדברים ששמענו היום מחזק את העשייה, ובסופו של דבר, מהם הכיוונים שלנו להמשך, מתוך מה ששמענו פה היום וגם ממחשבות וניסיון שלנו. ושוב אמרתי, אני חושבת שעוד דרושה לנו חשיבה רבה לאן אנחנו רוצים ללכת.
אז אם אני אתאר ככה את מה שאנחנו עושים היום, אני אגיד ששפי מוביל מזה שנים רבות תפיסה וגישה מערכתית שבאה לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד חזקה בהרצאה של אתקינס, שהוא באמת מדבר על זה שהתלמיד הוא חלק ממערכת חברתית, ממשפחה, מכיתה, מבית ספר, מחברה, מקהילה, והתוכנית המערכתית בעצם צריכה לתת כלים לבית הספר, גם לצמצם את האלימות, גם לקדם אקלים חינוכי מיטבי, לקדם את תחושת השייכות, הקשר, היחסים בין המורים לתלמידים, לעזור למורים לגבש כלים לניהול כיתה, להוראה שהיא מקדמת, הוראה שלוקחת בחשבון מרכיבים רגשיים וקוגניטיביים, וכל הדברים האלה, הכלים האלה שאנחנו נותנים לבית הספר, הם אלה הכלים שיוצרים את התשתית לכלל האוכלוסייה. אחת התוכניות המאוד מאוד חשובות, מעבר לתוכנית המערכתית שמופעלת בהרבה מאוד בתי ספר, בכ-1,000 בתי ספר, היא כמובן תוכנית כישורי חיים, שגם באה לידי ביטוי בדברים של אתקינס, התוכניות החברתיות, הרגשיות, שנותנות מענה לכלל הילדים ומחזקות את הכוחות של הילדים, את היחסים הבין אישיים ואת היכולת שלהם להתמודד במצבים חברתיים, בסיטואציות חיים שונות וגם במצבים מורכבים. אז זה בעצם המענים שאנחנו נותנים לכלל האוכלוסייה. והנחת היסוד שעומדת מאחורי זה של המערכת, יש יכולת מאוד מאוד גדולה להשפיע על הרווחה הנפשית של התלמידים. וככל שהמערכת תצליח לקדם אקלים שמחזק קשר, שייכות ויחסים, אנחנו בעצם נצליח לצמצם במידה מסוימת את מספר התלמידים שמגלים בעיות והפרעות התנהגות בתוך בית הספר. כמובן שיש ילדים שזה לא מספיק ותכף נראה, אבל בהחלט היכולת של בית הספר לתת מענה כולל היא זאת שתאפשר גם למורים וגם לתלמידים גם למתן את בעיות ההתנהגות. זאת אומרת, לפעמים אנחנו יודעים שילד עם בעיית התנהגות בארגון מסוים מתנהג כך ובארגון אחר אחרת או בכיתה כזאת אצל מורה כזה ואחר. זאת אומרת, למורים יש הרבה מאוד כוח ויכולת למתן ולאפשר, ואני חושבת שגם זה עלה בדברים. אז לגבי, לא, עכשיו עברת מהר. לגבי, בנוסף לעבודה עם כלל האוכלוסייה, אנחנו נתייחס לזה שישנם ילדים שבנוסף למענה שניתן לכלל האוכלוסייה, צריכים לקבל כלים ייחודיים לצרכים שלהם, וכאן אנחנו מדברים ילדים עם בעיות התנהגות. חשוב להגיד שבמקרה הזה מופעלות במערכת החינוך הרבה מאוד תוכניות, תוכניות שפועלות בתוך בית הספר על ידי הכוחות הפנימיים של בית הספר, אם זה התוכניות הרגשיות, הקבוצות הרגשיות שאת הצגת ציפי, אם זה תוכנית עוצמה, אם זה שפותחה על ידי פרופסור תמי רונן, אם זה תוכניות ייחודיות שפותחו על ידי יועצים ופסיכולוגים בתוך בתי הספר, תוכניות שקשורות במורים שמלווים תלמידים, כל התוכניות האלה מבוססות על כוחות פנימיים בתוך בית הספר, וזה שוב משהו שמאוד מאוד התחזק מתוך הדברים של אתקינס, שככל שניתן לכוחות הפנימיים בתוך בית הספר את הכלים ואת היכולת להתמודד עם תלמידים בעיות התנהגות, כך אנחנו בעצם נשאיר את המידע הזה בתוך בית הספר. רק לדוגמה אני אגיד שחלק מהתוכניות מופעלות בקור יועץ ומורה בתוך בית הספר, מפעילים את התוכנית לתלמידים עם בעיות ההתנהגות. היתרון הגדול בזה, שבעצם המורים שמפעילים את התוכנית, הם רוכשים את הכלים, ובסופו של דבר, כשהם מסיימים את עבורת הקבוצה, או אפילו כמובן במקביל לזה, הם מכילים את הכלים שלמדו לכלל התלמידים בתוך הכיתה ובבית הספר. וזה יתרון מאוד גדול, כי הוא מאפשר בעצם מעבר מהמשולש של תוכניות ממוקדות לילדים בעיות התנהגות, ידע שעובר בסופו של דבר לכלל הילדים בתוך בית הספר. וזה אני חושבת יתרון מאוד גדול ומאוד משמעותי. הדבר הנוסף הוא כמובן הילדים שגם התוכניות האלה וגם התוכניות הממוקדות לא נותנות מענה לצרכים שלהם, זקוקים לתוכניות נוספות, ואלה כמובן ילדי הקצה שלהם אנחנו זקוקים למענים נוספים. המענים הנוספים שיש לנו היום זה גם תוכניות שמופעלות בשירותים הפסיכולוגיים, והמרכזים של מיטיבה שהוקמו כרגע ב-16 רשויות, שהם נותנים מענה גם לתלמידים בקבוצה
גם להורים, הדרכה הורית באופן פרטנית, וגם הדרכה לצוות בית הספר. חשוב להגיד שכל האוכלוסיות, אתה יכול להעביר, באות לידי ביטוי בכל התוכניות. זאת אומרת, גם העבודה לילדי הקצה, גם העבודה עם הילדים באות התנהגות היחסית, שהם לא נמצאים בקצה, וגם העבודה עם כלל בתי הספר, מכוונת לכל האוכלוסיות, לעבודה עם התלמידים, לעבודה עם הורים ולעבודה עם המורים. כמובן, אנחנו עדיין לא נמצאים במקום שאנחנו יכולים להגיד שעם כל האוכלוסיות אנחנו נותנים את אותם מענים. אם נסתכל על הפירמידה שהראיתי מקודם בהיבט של מורים, אז התוכניות והידע הניתן צריך להינתן לכלל המורים בבית הספר, אבל כמובן אנחנו צריכים לזהות מתוך המורים לאיזה מורים אנחנו צריכים לתת מענים נוספים, אם זה בשל צרכים אישיים, אם זה בשל מורכבויות שיש להם בתוך הכיתה, איזה מורה זקוק לאיזה למידה כזו ואחרת. וגם לגבי ההורים, היום אנחנו נמצאים במקום בשפע, אני חושבת, בהבנה מאוד מאוד משמעותית לגבי הנושא של עבודה עם הורים. השותפות של ההורים בתוך בית הספר היא שותפות מרכזית. ללא שותפות עם ההורים לא ניתן להוביל מהלכים משמעותיים. אין לנו ספק שזה מפתח קריטי ומשמעותי לעבודה על רווחה נפשית, ובוודאי על ילדים עם בעיות התנהגות. ואני חושבת שההרצאה של דישון ככה מחזקת מחשבות ותובנות איך מפתחים בתוך בית הספר מענים להורים, לא רק שהילדים מגיעים לקליניקה או לילדי הקצה, אלא איך יוצרים בבית הספר יחסים עם המורים שמאפשרים כל הזמן שיח ודיאלוג ומענים לפני שאנחנו נגיע למקרים המורכבים ביותר. אתה יכול להעביר, אחת הסוגיות שעלתה פה גם היום ואנחנו ככה מתמודדים איתה לאורך כל הדרך, גם בהפעלת התוכניות המערכתיות וגם בתוכנית של קידום אקלים וגם בתוכניות לילדים עם בעיות התנהגות, היא באמת האם עלינו עכשיו ללמוד מהי התוכנית שיש עליה evidence-based practice בעולם וכדאי לקחת וללמוד אותה ולהתאים אותה as is לתוך בתי הספר, או אנחנו צריכים לתפור חליפה ייחודית, מותאמת לכל בית ספר ובית ספר, לכל ילד וילד. זו דילמה, כי בעצם אנחנו אומרים, ישנם דברים שנמצאו כיעילים, ומצד שני, אי אפשר גם להמציא את הגלגל מחדש. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו מצאנו כיעילים, ואני חושבת חוזקו בדברים של אתקינס, זה שלא ניתן לקחת תוכנית כמו שהיא ולהכניס אותה לבתי הספר, ומצד שני, לא ניתן לפעול בלי ידע, מחקר והבנה, ולכן ברור לנו שאנחנו צריכים ללמוד גם מהיום הזה מהם הקווים המנחים, מהם העקרונות המנחים, ומהם הדרכים להכניס תוכנית, גם אם יש לה סטינג מאוד מאוד ברור, איך אנחנו מכניסים אותה, איך אנחנו מטמיעים אותה, איזה התאמות עושים לה, האם צריך לעשות להם התאמות מגזריות, איזה ידע יש בכל בית ספר ובית ספר. וגם אני חושבת עלה בסקירה התיאורטית שהוצגה כאן בבוקר, שיש צורך להתאים לאוכלוסיות שונות, תוכניות שונות. ולכן אני חושבת שהיכולת שלנו להכיר במאגר הדברים הקיימים, להבין את המורכבויות השונות, לבחור לכל בית ספר או לכל קבוצת ילדים או ילד מסוים את התוכנית המתאימה לו, וגם שם לעשות התאמה והגמשה של הדברים לצרכים, אני חושבת שזו אמנות לא פשוטה ומורכבת, אבל חשובה לנו מאוד. אז באמת, אם ככה נסתכל על כל הדברים שעלו, אני חושבת שהנושא של עבודה אוניברסלית, של כלל הילדים, היא משהו שמאוד מאוד נמצא באג'נדה שלנו, ואנחנו צריכים להמשיך ולחזק את הידע הזה, וגם ללמוד עוד תוכניות ייחודיות מותאמות לילדים בעלי צרכים מיוחדים, בעלי בעיות התנהגות. אני יכולה להגיד היום שיש צרכים הרבה יותר גדולים ממה שאנחנו מסוגלים לתת. יש הרבה מאוד ילדים שזקוקים לטיפולים ולמענים. חשוב להגיד שעלה בסקירה התיאורטית ולאורך כל היום הנושא של הגיל הרך, שככל שנקדים את ההתערבות כן ייטב, ואני חושבת שגם כאן חשוב לציין שיש כמה תוכניות שפועלות, אם זה התקשרות שאתה הצגת, אם זה התוכנית של ללמוד לחיות ביחד, ובעיקר תוכנית שמדברת בגיל הרך על אקלים חינוכי מיטבי בגיל הרך,
איך אנחנו מובילים לקראת תוכנית שהיא מאפשרת אקלים של התקשרות, של קשר, של יחסים לצד גבולות בתוך בית הספר. אנחנו רואים את זה מאוד חזק בשקף הזה, שמצד אחד כל התוכניות האוניברסליות מתייחסות לעבודה על יחסים, על קשר, היענות לצרכים, שייכות, מצד השני הגבולות, סדר, משמעת, מבנה ארגוני, ובנוסף לכל זה לזהות ולאתר בדיוק את הילדים שזקוקים למענים נוספים וייחודיים בתוך בית הספר. אז זה אחד הדברים שככה בא לידי ביטוי גם בגיל הרך וגם בכיתות הגבוהות יותר. חשוב להגיד שבגיל הרך, כמו בבית ספר, מתפתחת עכשיו תוכנית כישורי חיים, ואני חושבת שאחד הדברים שאמר אתקינס וככה יבואו לידי ביטוי מאוד בכישורי חיים בגיל הרך, זה שתוכנית היא לא רק שהילדים לומדים את הכישורים, אלא הגננות לומדות איך במצבי חיים שמתרחשים בתוך הגן, הן משתמשות בכלים האלה כדי להתמודד עם הסיטואציה החברתית. וזה אני חושבת הדבר המשמעותי, כי ללמד איך מתנהגים בכישורי חיים, כנראה לא זה מה שעושה את ההבדל, אלא בעצם המודלינג, בעצם ההתמודדות במצב החיים של הגננת או של המורה, הוא זו שעושה את ההבדל. ועכשיו נסתכל, תחזור לשקף של הכיוונים להמשך. אם אני ככה אגיד מאוד, עוד לפני שעשינו את כל הדיונים שלנו, מה הכיוונים המאוד בולטים שניכרים, אני חושבת שמאוד מאוד חשוב לנו להמשיך לפתח את הידע בקרב אנשי המקצוע, ושאנשי המקצוע שמובילים את הנושא יעבו עבור המערכת גורמים שניתן להיוועץ איתם, ללמוד מהם. אנחנו רואים שכאשר אנחנו משקיעים רק בטיפול ישיר בילדים, עדיין יש אחוז מאוד גדול של ילדים שאנחנו לא מגיעים אליהם, ואם יהיה לנו גוף ידע של אנשים בכל רשות, בכל בית ספר, שניתן להיוועץ איתם במקרים המורכבים ביותר, אני חושבת שזה יכול לתת מענה משמעותי. ללא ספק, אחד הדברים שאנחנו צריכים ללמוד לעשות זה להגביר את היכולת של בית הספר לבצע איתור ממוקד של תלמידים, מי הם הילדים שזקוקים למענים הייחודיים, מעבר למענים האוניברסליים שניתנים לכל התלמידים בבית הספר. לגייס לתהליך את מקבלי החלטות, את המפקחים ואת המנהלים. בעצם אנחנו רואים היום שהתוכניות שמופעלות בתוך בתי הספר מחייבות את הגיוס של המנהל, ואנחנו יודעים שעל זה קמים ונופלים הרבה מאוד דברים. היכולת שמנהל לפנות זמן ומקום כדי שיתקיימו קבוצות האלה, בין אם זה קבוצות של תלמידים, בין אם זה קבוצות של הורים, ובין אם זה מליאת חדר מורים שתעסוק בסוגיות שדיברנו עליהן ותקנה למורים כלים וידע. ואני יכולה להגיד שהמסגרת של אופק חדש, מצד אחד, אפשרה לנו מאוד פלטפורמה שאפשר לעבוד בה. יש שעות פרטניות שניתן לעבוד עם הילדים בקבוצות, וזה משהו שמאוד קידם. הנושא של אופק חדש גם מאפשר למורים וליועצים להתמקצע בתחום, ואחת הסוגיות היותר מורכבות זה שיש מעט מאוד זמן בחדר המורים, והוא מיועד להרבה מאוד נושאים, ונראה שאנחנו צריכים לגייס את המנהלים ואת המפקחים, לפנות זמן ומקום לעבודה הזאת בנושא. הדבר הנוסף זה כמובן להרחיב את העבודה עם ההורים, אנחנו בתחילת הדרך בתהליך הזה, גם ברמה האוניברסלית וגם פרטנית, להגביר את המענים שניתנים בגיל הרך לילדי הקצה, אני חושבת שעדיין חסרים לנו מענים בגיל הזה. מה? לפתח מענים ייחודיים למגזרים השונים, והדבר האחרון שרציתי להתייחס אליו, זה תהליכי הערכה. אני חושבת שהיום אנחנו לוקחים תוכניות, חלק מהתוכניות הן תוכניות שנלמדו, נבדקו במסגרת מעבדתית, בתוך אוניברסיטאות, והיום שאנחנו מנסים להכניס אותם למערכת בצורה רחבה מאוד, הן עוברות שינויים כאלה ואחרים, והם מחייבים איתנו לבצע תהליכי הערכה אחרי שהם הוכנסו למערכת. זאת אומרת, להגיד שהתוכנית הזאת הגיעה אלינו ויש לה evidence based practice, זה עדיין לא מספיק. היום אחרי שאנחנו מכניסים אותה, מטמיעים אותה בהיקפים כל כך גדולים, אנחנו צריכים לראות איזה תהליכי הערכה אנחנו מקיימים בנושא. אז תודה. טוב, אני אחזור לשאלה שלך, יואל, לגבי ממחקר למדיניות וממדיניות ליישום בשדה,
אני חושבת שהסוגיה הראשונה שחשוב לי להתייחס אליה, גם לאור הדברים ששמענו היום, בעיקר הם עלו אצל דישיון ואצל אתקינס, וגם אבל מהניסיון שצברנו בשפי, זה איך עוברים מתוכניות שהן בקנה מידה, אני קוראת לזה רק כמשל, קנה מידה מעבדתי, ל-large scale. ומה שהודגש מאוד על ידי אתקינס זה הסוגיה הזאת של מדיניות ציבורית, זאת אומרת שבעצם יותר ויותר מוטלת, זה מגמה שאנחנו ערים לה כבר כמה שנים, יותר ויותר מוטלת על מערכת החינוך איזושהי חובה חברתית לטפל בבעיות התנהגות ולגייס את ההורים אל ההורים, אני אחזור עוד כמה פעמים, לגייס את ההורים אל מערכת חינוך. זאת אומרת, בעצם אנחנו מדברים על תופעה שהיא תופעת בעיות ההתנהגות. אני חושבת ששווה להגיד במילים נורא נורא פשוטות, תופעה קשה. קשה להתמודד עם זה, יש הרבה מאוד הימנעות, גם בתגובה של גננות וגם של מורים, של מנהלים, של יועצים, של פסיכולוגים, המון הימנעות יש בכל מה שנוגע לבעיות התנהגות. לא במקרה הוזכרה מגמה של להוציא את הילדים, להוציא אותם החוצה ולא לטפל בהם בתוך המערכת החינוכית, ואני חושבת שמבחינה של מגמה חברתית יותר ויותר חובה של, או ציפייה של טיפול בילדים עם בעיות התנהגות והפרעות התנהגות, שנתייחס לשתי הקבוצות, בתוך המערכת החינוכית, בגני הילדים ובבתי הספר, החובה הזאת מוטלת יותר ויותר על מערכת החינוך, וזה אתגר מאוד מאוד גדול, ואני רוצה לגעת בכמה דילמות שהתעוררו אצלי, גם לאור הניסיון שיש לנו בהתקשרות, במטיבה, בתוכניות האחרות של שפי, וגם לאור מה שעלה היום. סוגיה אחת שככה עלתה ונגעו בה בכל מיני צורות, גם בהרצאות שהיו היום, היא הסוגיה, בעצם אתקינס שם שאלה מרכזית, מה עובד עבור מי באילו תנאים. עכשיו עבור מי? עוד לפני מה עובד, כי אני חושבת ש... תכף אני אחזור למה עובד, אבל עבור מי, הסוגיה של האם אנחנו לוקחים, יש תוכניות שהוצגו, אני חושבת שפרופסור שכטמן ייצגה עבורנו את הדגש על ההתערבות, לקחת את הילדים ולהתערב איתם. ילדים שלא בהכרח ההורים שלהם ירצו לבוא לתוך תוכניות התערבות בתוך בית הספר, ועכשיו אנחנו לומדים שגם בגנים. יש כאן שאלה של מי הם הילדים שלהם אנחנו יוצרים תוכנית, כי שאלה של ההשקעה בהערכה. האם אנחנו נכנסים, התלבטנו בעניין הזה גם בתוכנית התקשרות, האם אנחנו נכנסים להערכות דיאגנוסטיות או שולחים ילדים לאבחונים, או בכלל האם אנחנו ממיינים את הילדים, האם אנחנו סקר הורים, האם אנחנו ממיינים את ההורים, זאת אומרת האם כדי להפעיל תוכנית יוצרים שלב של הערכה של מי הם הנהנים מהתוכנית. שזאת שאלה, זה שונה מתוכנית לתוכנית, זה דילמה שבצידה יש כל הזמן, יש סוגיה של יחסי עלות תועלת, זאת אומרת כמה השקעה כספית, כמה השקעה של כוח אדם יש כשנכנסים בכלל לתוכנית. וברקע צריך לזכור את הפזמון החוזר, אני חושבת שהנרטיב החוזר אולי הוא שאלת המעבר מהתוכנית למדיניות ציבורית, לטיפול בתופעה כחובה חברתית חינוכית. במובן הזה אני חושבת שיש לנו הרבה מאוד עקרונות, כמו אחד העקרונות שעינב הזכירה של הרציפות שבין מניעה לבין התערבות, אבל אני חושבת שאנחנו נמצאים, כמו שזה הוזכר על ידי המרצים מארצות הברית, המומחים מארצות הברית, אחוז הילדים המטופלים בישראל, בוא נגיד שאני מקווה שהוא מגיע ל-50%, אני בספק. אני בספק אם אנחנו מגיעים ל-50% מהילדים המטופלים. כך שהמעבר הזה של לעבור לביסוס של תוכנית לתוך התערבויות הוא מורכב. דילמה אחרת, אני מאוד רוצה להזכיר בהיבט של עבור מי, גם עינב הדגישה את זה, לי אין ספק שאנחנו צריכים לבחור. אנחנו נצטרך לבחור תוכניות ונצטרך לבחור מוקדים. ואחד המוקדים שנצטרך לבחור בהם זה המוקד של התערבויות בגיל הרך והתערבויות שמערבות הורים, כמו בהתקשרות, אולי לא רק התקשרות,
אבל הסוגיה של ירידה בגיל, הסוגיה של עבודה בגיל הרך נראית לי קריטית, והגיוס של הורים לתוך שהוא מאמץ כביר הוא מאוד מאוד גדול. דרך אגב, זאת דילמה נוספת, במידה וההורים לא משתפים פעולה לאחר מאמץ של רתימת הורים לתוכנית, אז רק ילדים שהוריהם מתגייסים לתוכנית הם ילדים שיהנו מהתוכנית. זאת אומרת, זה כשלעצמו, יש כל מיני פרדוקסים פנימיים בתוך ההתייחסות הזאת, משום ש... וכאן אנחנו עוברים לשים סימן שאלה על מה, למה אנחנו נקרא יעילות. זאת אומרת, יעילות זה אותם מצבים שעשינו תוכנית by the book, עם הילדים שהוריהם הסכימו להשתתף בתוכנית, עם מערכת חינוכית שהיא מגויסת, שאפשר לרתום אותה, שהפיקוח על הגיל הרך, שהפיקוח הבית ספרי, שגננות, מורים מתגייסים, זאת אומרת, לזה אנחנו נקרא יעילות. אני חושבת שיעילות במונחים של תוכנית ויעילות במונחים של מדיניות ציבורית, זה שתי הגדרות שונות. אני רוצה גם להכניס לזה רכיב נוסף שאני חושבת שהוא עלה היום פחות. וזה הרכיב של האמון והביטחון והאמון של המתערבים. הסוגיה הזאת של מה קורה כשתוכנית נכנסת, האם המתערבים בונים ביטחון ואמון בתוכנית, או אני מדברת מהניסיון שלנו וההבדלים במקומות שונים שהפעלנו את מטיבה למשל, את התוכנית לטיפול בילדים עם בעיות התנהגות בבית ספר. יש מקומות שבהם התוכנית שעברה כל מיני התאמות מקומיות טיפחה אמון, זאת אומרת אנשי המקצוע רצו להפעיל אותה יותר ויותר, ויש מקומות שהתוכנית איבדה את אמונם. הסוגיה הזאת של מה היחס של המפעילים, מה היחס של המתערבים, היא סוגיה מאוד מאוד חשובה והיא עומדת במבחן המציאות, אבל צריך לקחת אותה בחשבון. עוד, אני רוצה גם להזכיר היבט שהוא לא נוח לדבר עליו. ההיבט שלדעתי לא נוח לדבר עליו, זה שכשאנחנו נוטים, וכנראה לא רק אנחנו, אבל אנחנו נוטים כשאנחנו יוצאים לדרך עם תוכנית, או עם התערבות טיפולית בילדים שהיא evidence-based, אנחנו נוטים קודם כל ללכת למקומות שאנשי המקצוע שלנו יקבלו את התוכנית בברכה, שהם כמהים ללמידה, שהם מוכנים להשקעה שהיא השקעת אקסטרה מחוץ לשעות העבודה שלהם, ושיש שם מעטפת גם של שירות, במקרה הזה שירות פסיכולוגי חינוכי, וגם של קהילה, שמהווים מיכלים, אליבא דביון, מהווים מיכלים של החזקת תוכניות. עלה כאן פחות, אני חושבת, בדברים, שתוכנית צריכה בית. היא צריכה בית מקצועי שיתמודד עם העליות והירידות, עם התקוות והכשלים, בית שיחזיק את התוכנית בימים קשים. להחזיק תוכנית בימים קלים זה כיף לא נורמלי, להחזיק אותה בימים קשים שהמטפלים שחוקים, שמישהו שהוביל את העסק יצא למילואים או לחופשת לידה, זה לא פשוט. עכשיו, אני מחזירה את כולנו ל-large scale, למדיניות הציבורית. המעבר לקנה מידה גדול של הפעלת תוכניות, מעבר לבתי ספר שמאמצים מחבקים תוכניות, מעבר לשירותים פסיכולוגיים שיש להם כוח אדם שיודע ככה ליצור מורל מקצועי גבוה וקהילת ידע. יש פה הרבה מאוד תנאים סמויים שלא עלו כאן, הם לא דוברו, וכשעוברים ל-large scale הם קריטיים כדי ליצור הרחבה, שלא לדבר על הסוגיה באמת של ההתאמה של מגזרי האוכלוסייה. ושני דברים אחרונים, אחד זה לסוגיה הזאת של, שחשוב לי להגיד לאור היום הזה בנוגע ל-fidelity, השמירה על המבנה והתוואי של התוכנית. אני חושבת שאנחנו מאוד ישראלים, אתה הזכרת את זה יואל, נדמה לי שאנחנו מאוד מאוד ישראלים, ואנחנו עלולים בשם ההתאמה לאבד את היסודות. ואני חושבת שאחד המרכיבים הכי חשובים
זה ללמוד את היסודות של תוכניות ככה כבסיסים תיאורטיים ופרקטיים. יש פה שאלה של איזה, מה ילמדו כלל אנשי המקצוע ומה ילמדו מפעילי תוכנית. זה עוד סוגיה של איך יוצרים קהילה שמחזיקה, קהילה מקצועית שמחזיקה תוכניות. ואני חושבת שאנחנו צריכים ללמוד לא לאבד את היסודות של תוכניות בשם ההתאמה. זה סכנה שעורבת לנו שם, ומצד שני כן יש פה מקום לעשות התאמה גם בהקשר התרבותי, גם בהקשר הגילאי. ולבסוף, לאור הדברים האלה, לגבי העתיד, אולי אחד הדברים שיותר חשוב לי להגיד, זה שמהניסיון שהיה לנו, ואני כן אשען פה על הניסיון האישי שלי בתפקיד עם תוכנית התקשרות, אמרתי את זה קודם גם לרמי בראשית היום, אני חושבת שכיוון שאנחנו עוסקים בבעיות התנהגות ובהפרעות התנהגות, ונדמה לי שחברתית אנחנו לא צפויים להקלה בנושא בשנים הקרובות, אני חושבת שיש פה צורך בעבודה עם מיכלים, והמיכל האקדמי הוא קריטי בעיניי בסוג שיתוף הפעולה שלפחות אני חוויתי, כשהמיכל האקדמי גם הוא סוג של מיכל שמזין בדיאלוג, אם מתקיים הדיאלוג המתמיד הזה כמו שאנחנו חווינו, ורמי מחייך, תסתכלו, הוא מודה, נראה לי שהוא מודה לאור הניסיון העשיר שלו עם שפי, יש כאן דרך ארוכה שאני חושבת שאחד התנאים המיטיבים שלה זה הקשר הזה בין גורמי אקדמיה אקטיביים, שאני לא מדברת על באופן כללי, אלא גנרי רק אלא וגנרי, אלא גורמי אקדמיה שהם מגיעים אל קובעי המדיניות ובעצם עושים איתנו את הדרך. הניסיון שלנו, שלי ודאי באגף פסיכולוגיה, הניסיון שלנו עם היוזמה מראים שזה חלק מלהחזיק תחום מאוד מאוד קשה ולהוביל אותו למקום חדש, שבו ברגע שאנחנו נדע מה אנחנו עושים, יהיה לנו את הכוח להנחיל את זה ל-large scale, ומגיעה לכם תודה גדולה. אני אהיה קצר, כי אני רואה שהמחסומים עוד מעט נסגרים ואנשים עוזבים. רק תצפית בתור מישהו שעל התהליך מבחינת יושב ראש הצוות, אחד בין שווים, אם לפני 30 שנה היו חושבים על כזה תהליך, לא היו חושבים. כי השדה ידע שהוא יודע והכל מצליח, ואין הרבה מה ללכת למחקר. אם היינו נפגשים לפני 10 שנים, אז כולנו היינו בטוחים שכל החוכמה נמצאת במחקר, ויש evidence base, ואנחנו יכולים מחר להפעיל את זה, ורק השדה רק ישמע אותנו, והכל יהיה בסדר, כי אנחנו קראנו את המאמרים המעודכנים. אנחנו נפגשים עכשיו, ומה ששמעתם כאן, אני חושב גם אותנו, אבל גם את השדה, אתם יכולים לראות שהגישה שלנו היא הרבה יותר מפוקחת. אני לא רוצה להגיד פסימית, אבל מאוד ריאלית, לגבי המורכבות והקושי של מצד אחד כן להיעזר במה שלמדנו, ומצד שני איך עושים את זה בתנאי חיים רגילים. מה שאני מאוד מקווה של כולנו, מיכלים וגם מיכלים גדולים וקטנים, נוכל להיפגש אולי עוד 10 שנים, ונהיה במקום קצת יותר טוב מבחינת תהליך הלמידה, ואז אנחנו אולי נמשיך את הפרוסס הזה, כי הוא לא יהיה בקפיצות. אנחנו נצטרך ללמוד 10 שנים, כדי שבעוד 10 שנים נראה אחרת. גם אני. אני רוצה אולי להתחיל, חווה דיברה על השיתוף פעולה, ואני אומר שהתחושה שלי ביום העיון הזה, הוא כמו מישהו שהוא בא למסעדה ומגישים לו שולחן עם כל טוב. ממש המון דברים. היו כאן הרצאות והצגת חומר שמעוררי השראה מבחינת מה שאפשר לעשות. וזה הזכיר לי את התהליך שאנחנו התחלנו לפני 6-7 שנים, עכשיו כבר 7, כשפניתי לחווה
והתחלנו בסדרה של דיונים לגבי האפשרות של עבודה יחד וליצור תוכנית ואיך לעצב, וזה ממש נוצר במעבדה הזאת, אני זוכר בחדר של חווה, ותוכנית להורים וילדים ובאיזה גיל ואיך בדיוק להגדיר את אוכלוסיית היעד שזה יהיה נכון למשרד. כאן התחיל תהליך של שיתוף פעולה, שזה לא היה לבוא עם תוכנית ולהלביש אותה אלא לבנות בעצם משהו בשיתוף פעולה. ואז הייתה גם התייעצות, אני התייעצתי עם ובסטר סטראטון שהיא הפעילה את התוכנית של השנים המופלאות ובנתה סדרה נפלאה של תוכניות שיש להורים ולמורים וגם לילדים, וכולם יש להם תוצאות מוכחות. והיא אמרה לי משהו שאני אחלק איתכם ושדיברנו על זה גם חווה ואני שהולך איתי עד היום, היא אמרה תתחילו בתוכנית אחת. היא אומרת, תתחילו בהורים, כי זה לגיל הצעיר, זה הדבר עם האימפקט החזק ביותר. אז תתחילו עם ההורים. וכמה שהיא צדקה, כי אנחנו לא היינו יכולים לעשות את כל התוכניות בבת אחת, זה בלתי אפשרי, ואני נזכר בזה, כי אחר כך זה לקח כמה שנים, לי עצמי, כמה שנים טובות, כדי להגיע לשלב של לבוא ולהגיד, אוקיי, בואו נבנה עכשיו תוכנית לגננות, נבנה איזה הרחבה, נעשה את השלב הבא, שהוא לוקח למימד שאטקינס דיבר עליו, שהוא יותר אוניברסלי, והוא להעביר את הידע הזה ולעבוד דרך המחנכים, שאני מאוד מזדהה איתו. מה שאני, הנקודה שאני רציתי להגיד, זה בתוך המבחר שאנחנו רואים, אנחנו כפי הנראה נצטרך לעשות את האינטגרציה בהדרגתיות. ואני רוצה לומר אולי דברים, ההסתכלות שלי על הספרות, להסתכל, אני חושב שיש עבודה נפלאה שאפשר לעשות עם המחנכים כדי לשפר את ההוראה ואת הניהול כיתה, על זה אטקינס דיבר. אני מציע לכולכם להסתכל לדוגמה, הוא הזכיר את מה שנקרא משחק ההתנהגות הטובה, Good Behavior Games, תעשו על זה גוגל, אני מציע תלכו ליוטיוב ותראו דוגמה לתוכנית שאנחנו רוצים להפעיל את זה בהתקשרות, שהיא זמינה לכולם, שפסיכולוגים, יועצים, אנשים יכולים לעזור למורים להתחבר אליה ברמה האוניברסלית הזאת של מה שנקרא ניהול כיתה. בשלב הבא, אחרי הנושא הזה של התמיכה שאנחנו יכולים לתת למורים ולעזור להם ללמוד, יש את הנושא של הטיפוח רגשי חברתי. אני חושב אטקינס דיבר על זה שהאפקטים הם קטנים, אני חושב שהם אפקטים מאוד משמעותיים, וזה תלוי כמובן באיזו אוכלוסייה. ואני רוצה קצת למתן את הדברים ולהגיד על הממצאים שיש. כי בתוך התוכניות האלה כשהן פועלות, ואני חושב שהמסר החשוב הוא להטמיע אותם בתוך המערכת, יש שיפור בהישגים, יש השפעה היום בטווח ארוך, עד גיל 19 שאנחנו יכולים לראות. בוא, אני רוצה לעבור מהר לסלייד הבא. ויש ניתוחי עלות תועלת, אני לקחתי אחד מהם, מחקר אורך של שיקגו, שמדבר על כך שבתוך המרכזים האלה, למשפחות בעלות הכנסה נמוכה, תשימו לב, יש כאן התמקדות בסוג מסוים של משפחות, אז הושגה תמורה מאוד גדולה ביחס לעלות, פי 10 מבחינת ההשקעה, בעיקר כשאנחנו רואים לטווח ארוך מה שקורה עם הילדים. בואו תמשיך הלאה. ואנחנו יודעים גם על איפה ההשפעות החזקות. יש לנו, אנחנו יכולים, אם אנחנו נסתכל כמכלול, אנחנו נראה את הגרפים שהוצגו לנו על ידי אטקינס, את התוצאות היותר נמוכות. סליחה, אחורה. אבל אם אנחנו נסתכל על ההשפעות החזקות, אנחנו נראה אותם שהם קוראים עם בנים,
לא להזניח בנות כמובן, אבל בנים כנראה יותר פגיעים לבעיות התנהגות, יותר משיגות תמורה כשמתחילות בגיל הגן ולא בשנים של בית הספר, ויותר משיגות תמורה כאשר הן משפחות במצוקה גבוהה, ששם הקריטריונים היו של הורים שנשרו לדוגמה מבית הספר, ומספר גדול של גורמי סיכון. יש לנו אותו דבר עם תוכניות מבוססות, אמפירית, שיש לנו, אנחנו יודעים את הגרעין המשותף, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעשות תוכניות יעילות. תעבור בבקשה הלאה, כי אני לא אכנס כרגע מהר. ואני רוצה, הקודם, בבקשה, הערכה מבוקרת של מחקרי עלות תועלת, של תוכניות של אותם התמקדות ב-15% שיש, כמו שעשו את זה באנגליה, good value for money for public spending, כלומר יש כאן יעילות כלכלית, אפשר למדוד את זה לצד היעילות הקלינית. ואני רוצה להתייחס כאן לנקודה שעלתה בחלק מהדברים, אני חושב שאטקינס התייחס אליה, שלא כל התוכניות עובדות, וזה כאן התרומה שלי. אני רוצה לומר כאיש אקדמיה שמסתכל גם על המחקר, יש חשיבות מאוד גדולה לבדוק את התוכניות. באנגליה כשהם התחילו בשור סטארטס פרוגרם, הם הכניסו בשנים הראשונות, כל אזור הכניס תוכנית שהייתה נראה לו, והנה דווקא בווילס הצליחו יותר מאשר באנגליה, והממצאי המחקר שם, כפי שהם אמרו, הם נתנו שיעור לשירותים באנגליה, כי ברגע שהכניסו תוכניות שהם לא היו מוכחות, אז התוצאות לא השיגו את התמורה המתבקשת. וכאן אני רוצה לומר שאנחנו צריכים לקחת בחשבון לצד ההתייחסות לטיפולים יעילים, גם את הנושא של טיפולים לא יעילים, כי מה שלא כל טיפול הוא מתאים לילדים עם בעיות התנהגות, האמונה של מטפלים בתוכנית אינה קשורה ליעילותה של התוכנית, הטיפולים הרגשיים שנעשו הם לא, so-called, לא נמצאו בעלי יעילות מוכחת, והעלות של טיפולים לא יעילים היא גבוהה מבחינת המדינה, מבחינת התקצוב, שירותי ציבור, משפחה וילד, שלא לומר שיכולים להיות גם נזקים. ואני רוצה לסיים בדוגמה של לתת איזה כיוון של דברים שאפשר לעשות בקנה מידה גדול, של הטמעת פרקטיקות מבוססות ראיות. כאן זה לא נעשה דרך מערכת החינוך, אלא דרך מערכת בריאות הנפש, במדינת הוואי שהחליטה ונקטה בדרך מסודרת כדי להטמיע את הדרכי טיפול האלה, אם אפשר לעבור, והם הגדירו את המרכיבים של דרכי טיפול, וכל הילדים בגילאי 5-17 הם נבדקו לפני ואחרי הרפורמה, והם הגדירו 8 תחומי תפקוד עיקריים, ואחרי 4 שנים הם מצאו במדינת הוואי, אנחנו מדברים בסקאלה של מדינה שלמה ששינתה את השירותים, שניתן לשנות את השירותים, גם לקצר אותם וגם להשיג תוצאות טובות יותר. אז את הדברים האלה אני רוצה לומר, כי יש הערך של עבודה משותפת, שאנחנו משלבים מחקר ותיאוריה. ודרך אגב, אני רוצה להוסיף עוד משהו מהניסיון שלי במשך למעלה מ-30 שנה, שראיתי הרבה אופנות עולות ויורדות. ואני רוצה לומר, יש לפעמים אנשים שחושבים שזה רק CBT, שזה היום נחקר וזה מקבל את התוצאות הטובות, זה לא נכון. יש גם תוכניות CBT שאני ראיתי שהם לא עבדו, שמטפלים האמינו מאוד, ושהם נבדקו בצורה בלתי תלויה, ושהם לא הוכיחו את היעילות. אז אני לא חושב שאנחנו בעמדה של להגיד שיש איזו גישה אחת שהיא נותנת את התשובה לכל הדברים. יש לנו את הצורך של לקחת מרכיבים, של לתפור תוכנית שהיא תהיה יעילה, לחשוב על האוכלוסיות הספציפיות שהיא תהיה מותאמת להם, לחשוב על התרבות של האוכלוסיות האלו, לחשוב על המטפלים בשירותים הציבוריים,
הפערים שהם נמצאים שם ורמת ההכשרה שלהם ואיך להגיע אליהם, ואז לבדוק את התוצאות האלו כדי להעריך את היעילות. זה די מורכב הדבר הזה, וזה אתגר גדול לכולנו, ובעיקר לאנשים שהם מובילים את המדיניות הציבורית של השירותים. אני חושב שאני בפניכם מוריד את הכובע, כי אני תמיד אומר לעצמי, אני קלינאי, אני חוקר, אבל זה דבר מאוד קטן לעומת מי שאחראי על מערכת שלמה ולהטמיע, ובזה אני מזמין את חנה, שהיא עומדת בראש הפירמידה הזאת, של שפי, להגיד את המילות סיכום. קודם כל, תודה רבה ליום מרתק, ומה שאמרתי בהתחלה, שבאנו עם פנטזיה, אז לא נשארנו רק בפנטזיה. היה באמת משהו, הרבה מהפנטזיה הייתה פה בחדר. אני רוצה לראות, אתה נתת רמי דוגמה לסטינג של גבולות ונועם, וזה מאוד, וניגשו אליי בהפסקה להגיד ולציין את זה, כי זה היה משהו מאוד באמת שאפשר הרבה כבוד לכל הדוברים, ותודה רבה על זה. נגיע מחות כפיים. היום הזה בהחלט משאיר הזמנה, או נותן לנו הזמנה להמשיך לחלום, להמשיך ללמוד, אבל גם להתחייב למסלולי נחיתה, שאנחנו נעשה אותם באמת בהמשך למידה משותפת עם הקבוצה. היו ברגעים ביום הזה שאמרנו לעצמנו, שמענו ככה בית, לפחות באיפה שאני ישבתי, איזושהי רווחה כזאת שאה, אנחנו בכיוון הנכון, אנחנו כבר, יש ככה כמה משפטים שהם אמרו שאנחנו, זה גם רעיונות שלנו, ויש מקומות שאנחנו עוד לא שם, ואנחנו נצטרך להתחייב לנוע בין הכיוונים האלה לאיפה שאנחנו לא שם. תודה רבה באמת, תודה רבה לכל מי שנשאר עד הסוף, ונמשיך ללמוד.